אתגרים על ידי התרגול או משהו שמעלה הרבה התנגדות? זה כמו מבחן. או שתיכנעו להתנגדות, שזה בעצם הכל שהוא, זה התגובתיות, הזהות השגויה, או שאתם רואים את זה וממשיכים הלאה, מתחילים מההתחלה. כי זה ההתמסרות הזאת זה lifelong commitment, זה לכל החיים. אז אוקיי, בתודה בתגובה, אז מה זה אומר? נחישות. התחיל מההתחלה, להמשיך, אז זה בכלל לא משנה, זה פה שיעור, כי היא גם, היא בתגובה ויש להחזיר אותה חזרה, היא בתגובה, יש לשאול סביבה שאלות, היא בתגובה ורק לראות אותה, בלי להגיב לתגובתיות עצמה. אם מגיבים לתגובתיות עצמה, אם נכנעים לתגובתיות עצמה, זה אומר זה מצביע לכמה דברים, זה שזה חזק ממני, נכון? וזה משפיע עליי. אם נסתכל מה זה אומר כשמישהו משתף, ההרגל הזה חזק ממני. מה קורה בפנים כל אחד, אם כל אחד יתבונן בתוכו? מה קורה? לא. יש פה בטור, זה... למה? מה קורה? אולי צמדות, ואין לך מספיק נחישות כדי... כדי לעשות משהו נדרש. אוקיי. אתה מוותר לראות את האמת, אתה נכנע לחלום. בעצם החלום באותו רגע נראה יותר ממשי ומתוך הרגל אני מזוהה את הרגל ואז אני נסחף נגרר אחריו, הוא בעצם גונב לי תשומת הלב. אני רואה גם פחד פה, פחד לוותר על החלום הזה. יש פה פחד, מה אני חזק ממני, זאת אומרת יש פה פחד להיפרד מזה. כי בעצם זה יושב על איזה אמונה שאם אני אפרד מזה, מה זה אומר? אני אפסיד משהו, אני אשלם מחיר, לא רוצה לשלם את המחיר. אני אאבד חלק מעצמי. אוקיי. נכון? זה, אם יש לי עדיין פחד, זה אומר אני עוד לא מבין כהבנה כתוצאה מחוויה ישירה, שאת עצמי אני לא יכול לאבד. וגם אין לו חלק, אין לו חלקי. ואם אני אאבד משהו, זה אומר, זה יאפשר לעצמי לזהור יותר. זה הכי אבסורד, זה להתחיל להפנים את זה, שכל מה שאני מאבד, זה אומר, זה לא עצמי. אז אם משהו, שלפני שאיבדתי אותו כיסה על עצמי, אם איבדתי אותו, זה יאפשר מרווח, מקום, שעצמי יוכל לגלות את עצמו. יפנה חלל. פחות כיסויים. יפנה משהו. כן. הכיסויים יכולים עדיין לשחק. אני אסתכל על הכיסויים.